כתבי הרב הם כמו ארמון שיש בו חדרים, הייתי אומר אולמות גדולים. רוצה לומר שהרב כתב סוגות שונות של הגות ומחשבה, חוץ מאשר הכתבים האחרים שלו, כתבי ההלכה שלו, השונים. אבל כשאנחנו מצמצמים את את הארמון הזה רק למדור, לחלק, לקומה של דברי ההגות שלו, אז גם שם יש צורות שונות, יש שם עולמות שונים, ולכל אחד מהם, כשאני אומר סוגה, הכוונה היא, זו היא צורת כתיבה שיש לה מטרה מסוימת או צורת כתיבה מסוימת. לא דומה למשל ממרי הראייה לאורות הקודש, ולא דומה דברי השירה של הרב למשל לכתבי המוסר שלו, כן, או מוסר אביך. וגם בתוך אורות הקודש, אז כבר יש הבדל בין אורות הקודש שחל עם קרבט, שזה יותר כתבים פילוסופיים, קבליים, לבין כרך ד' שהוא עושה בני מוסר. וכל זה לא דומה לאיגרות, לאיגרות הראי"ה. רוצה לומר לכם שהכתיבה של הרב היא פנומנלית, היא בלתי נתפסת. לא הכל יצא, יש עוד המון חומר שעדיין לא נתפס, אבל היה מי שעשה חשבון שאם נחלק את ימיו של הרב במספר הכתבים שיש, זאת אומרת מאמרים למיניהם וכו' וכו', אז יוצא שבכל יום הוא כתב 7 מאמרים שונים, כל יום בממוצע 7 מאמרים. זה יכול להיות, זו שאלה טובה, מתי זה התחיל לכתוב, מתי זה מתחיל למנות את זה, לא שאלה מה האלה. כן, אז אני מכיר את תולדותיו, אתם מכירים את תולדותיו של הרב? כולם יודעים? אז ודאי שיש הבדל עצום בין התקופה שלפני עלייתו לארץ לתקופה שהוא עלה לארץ. עיקר הכתיבה של הרב היא בתקופת יפו, משנת תרס"ד עד תרש"ד, 10 השנים הללו, זו הייתה עיקר היצירה שלו. גם אחר כך, אבל הרבה דברים שכתבו גם שם מחוץ לארץ וגם אחר כך, וככל שהוא התמסר אחר כך לפעילות ציבורית כרב הראשי לארץ ישראל והרבה של ירושלים, אז כך זמנו הלך והצטמצם. לכן עיקר היצירה זה 10 השנים הללו, שזה בלתי נתפס. אתם יודעים שהרב כתב דרך כלל בעיפרון, שהוא לא רוצה לבזבז את הזמן, אז הם כותבים בכסף, הם מגבילים את הכסף בדיוק. אז הוא כתב בעיפרון, הוא כתב בשתן, הוא כתב בלי מחיקות. חיים נחמן ביאליק, שראה את כתבי היד שלו, אמר שאין תופעה כזאת. אומר, אני כותב שירים, אני כותב, אני מוחק, יש לנו כתבי יד. אבל הרב בלי מחיקות. זאת אומרת, כל המאות אלפי דפים שיש ממנו, הם בלי מחיקות. שזה אומר המון. בעיניי בעתר זה אומר שדברים נכתבו בתוך השואה העברית. אז זה אושר בלתי מצוי, בלתי נתפס, בלתי נתפס בכלל. וזה לא אנושי, כמו התלועה של הרב, כלומר, הם הולכים את כל האוצר הזה ממה שיש, ממה שידוע לנו, שעוד הרבה שלא יצא. אז זה בלתי נתפס בלשית, אבל אפשר להספיק זה חוץ משהו בדברים אחרים שהוא עשה. אז תמיד צריך לדעת שכשאתם לומדים דבר מה, בין אם זה תנא, המורה, הראשון, האחרון, אז כמו שרשאל לי אומר, צריך שדמותו תהיה ניצבת לפניכם. של לדעת במי מדובר, מי אמר, מי כתב. אבל בכלל בתיאור שאתם מכירים את הרבקות, אז אני לא אעסוק בזה. אחד הקשיים של לומדי הרב זה כמובן הבנת הכתיבה שלו. הרב כותב בצורה פיוטית, אבל מי שחושב שהרב קוק זה שירה, אז הוא מאוד מאוד מרדד את הרב קוק. הוא כתב בצורה שירית, אבל גם דברים הכי עמוקים.
הוא לקח את תורת הסוד והוא הרים אותה, הוא הוציא אותה אל רשות הרבים. וזו שאלה מעניינת, למה הוא כתב בסגנון הזה? כי יש סגנון שונה בסגנון המאמרים שלו, סגנון האגרות שלו, שונה מאוד בשביל סגנון השמונה קבצים שלו, שזה נכתבו בהשראה העליונה. אז אין לו מטרות שונות, אין ספק. ואחד הקשיים, זה כמו שאמרנו, זה להבין את הדברים. וזה עוסקים בשיעורים השונים. אני חשבתי להציע בפניכם ללמוד במהלך החורף, ללמוד אגרות של הרב קוק. למה אני חושב שזו הצעה טובה? ראשית מצד עצמי, זאת אומרת, אני רוצה קצת לשנות. מקרוב ל-40 שנה, עוד פעם מרות, ומכאן ומשם, אז אני מצב כזה. גם אם אתה אגרות, אבל זו הזדמנות. אז זה בשבילי, אבל אני לא בא במקום הזה, אני בא במקום שלכם. בלי שבאגרות, לא רק שהשפה יותר בהירה, יותר פשוטה, יותר מדוברת, מאשר הקבצים, מאשר ספר אורות, אלא שבאגרות אנחנו מוצאים התייחסות קונקרטית של הרב לשאלות או בקשות שהוא יתבקש לעסוק בהן בעיני שעה והזמן. יש שם גם שאלות, זאת אומרת, אני לא מתכוון לומר שזה דברים פשטניים, ממש לא, זה דברים מאוד עמוקים, מאוד עמוקים. אבל יש התייחסות קונקרטית מאוד ברורה לדברים מסוימים, ואלה שאלות ועניינים שנסרו בעולם אז. בכלל, כל מה שרב כתב, זה לא דברים שהם תיאוריות בעלמא, אלא התייחסות לכל השאלות הפילוסופיות, המוסריות, המעשיות, הציבוריות שהיו בזמנו, הן בעם ישראל והן בעולם כולו. ותמיד אני משתדל, כשאני לומד את הרב, גם פסקה בפירות הקודש או בשמונה קבצים, בכל מקום, בכל מקום, לנסות להבין מה הרקע מה שהרב כתב, כלומר על איזה בעיה, לאיזה שאלה הרב כאן מגיב, כותב. שזה דבר מאוד מעניין. זה מחייב אותנו כמובן לדעת את הרקע ההיסטורי החברתי באותו זמן ומה הרב כותב, צריך ללמוד בעניין הזה, אבל זה מעניק על עושר גדול בעין בעל שמחשבתי וגם הבנה מה הרב מתכוון, וזה מפצח בבונקר. אז זה בכלל, אבל באגרות זה הרבה יותר בולט. אז האגרות, כמו שאמרנו, זה סוג מסוים של כתיבה שמה, הרבה שאלות ציבוריות, הרבה שאלות אישיות. אפשר לעבור, אני, כשאני זוכר שהייתי בשירה בשיעור ב', אז הייתי קורא את האגרות. שאלה, יש לא סבר אליי, אתם רוצים לקרוא את האגרות. בסדר, וכן הלאה. ככה אפילו מלמעלה, ככה מקופיה, לא לרדת כל הרבה דברים. ככה להתרגל לסגנון של הרב, ולהבין, ויש סדות מגורים. אני מניח שגר מפורסמת, אני מניח שעסקתם בה, אולי לא הייתם בצורה, כן? למשל, איגרת תקנה שעושה בשבית, אני אמרת את האיגרת הזה? כן, לדוגמה. אז איגרת מאוד יסודית, יש שם יסודות מאוד גדולים ביחס לפושעי ישראל, ביחס למה הם ההתייחסות לחלקים שונים בעם ישראל. זו איגרת מאוד יסודית. אבל זו איגרת שהוא כתב עם הרדווס חילופי איגרות משאר הפלוטה שלו. בעיני השמיטה, והוויכוח בעיניה בכלל על היתר מחירה, משהו אחר, ועוד כמה דברים סביב זה. בעקבות זכו זכינו, איגרת שהיא איגרת מופלאה, פשוט מופלאה, מרגשת אדמו"ר. אז זו הצעה שאני מציע לכם, נלמד את האיגרות, יש בזה הרבה יתרונות, בעיקר דברים שכמובן דברים שמובילים לתפיסות יסודיות מאוד בחיינו היום. ושאלות שאתם מתקלים ותתקלו בהן במהלך חייכם, אני מניח, זה חשוב לייצב עמדה, לתפוס עמדה מוסרית, פילוסופית, אמונית, מוצקה. אז זו המעלה של האגרות, כי זה מתייחס לאיזשהו נושא, ואתה מקבל פה איזושהי תפיסה, שאתה יכול ללכת את כל החיים, אתה מבין שאתה בונה את עצמך. כן.
וזה נכון לומר להם שכל מכתב למדורות, כלומר שאלה הספציפית שלה תהיה גם שיטת הרב. ברור, שיטת הרב, לגמרי, שאלה מצוינת. אני באמת היום רוצה להתחיל בדבר הזה. אבל אני חושב שרק כותב שיטות בעידות, לדורו ולדורו. ויש עושר גדול מאוד של דברים, שזה תשובות של הרב בונות עולם שלם של תפיסה, שצריך תמיד לראות איך אתה מתאים את הדברים לתקופה שלך, בין זה לב, זה עולה למה דברים. אני אחרי זה, אני לבת האגרת הזאת, אז אנחנו נדבר למשל על הדבר שהוא עכשיו קונקרטי עומד על סדר היום הציבורי ברמות הגבוהות ביותר. האגרת שבחרתי בה כדי להתחיל בה. אז אם אתם מסכימים, אז בזה אנחנו נעסוק. במילא זה גם טוב, כי לפעמים לא נמצאים בזה איגרת או משהו, אז בסדר, יש איגרת אחרת. ובכן, האיגרת שבחרתי להתחיל בה, זה איגרת בתור כרך בית. האיגרות מסודרות בסדר כרונולוגי. כרך א', הוא בתקופת יפו, בעיקר עד, מאז שהרב עלה ליפו יש קצת איגרות מוקדמות מעטות, ומאז שהרב עלה ליפו ועד בערך למנייניו ל-910 דף רשעים, וכרך ב' זה מדף רשעים ועד שנת השמיטה ועד דף רשעים א', זאת אומרת גם קצת אחרי שהרב נסע לאירופה, לכנסייה של עמדת ישראל, ונתקש שם לארבע שנים, אתם יודעים את ההיסטוריה שלי. ואחרי זה, כבר ג' זה כבר, זה התקופה שאחריה, כשהרב חוזר לארץ ישראל. אז האיגרת הזאת היא איגרת דף קמ"ה, ותמיד צריך לדעת את הרקע, כמו שאמרנו, ולהכיר גם את הדמויות. בין היתר, מה שאנחנו עושים באיגרות, זה שגם אנחנו יכולים ללמוד איך כותבים, וגם את ההתייחסות האנושית של הרב לאנשים, איך הוא יתייחס אליהם, שזה לימוד בפני עצמו גם. בעזרת השם עיר הקודש יפו תיבנה בתיקונים, ראש חודש סיוון דף רשעים ג' למניינם זה 1913. וחשוב לדעת את זה, זאת אומרת תמיד צריך לראות מה התאריך, כי זה ממקם אותנו בציר זמן מסוים, שלפיו אנחנו יכולים להבין על מה הרב מתייחס. מערבי קודש, שלום לכבוד ידידי הרב הקדוש החכם הנעלה, מרשנו הרב גוטליב שליטה. הרב קוק כותב מארץ ישראל, נועם גוטליב היה בחוץ לארץ. אפשר להביא את הפתיחה, מערבי קודש, אני זכיתי גם בארץ ישראל, וזה... והוא מאוד, הוא היה תמיד מתאר בתארים בדרך כלל מאוד נמלצים את המכותבים שלו. הוא הכיר אותם, אבל מי הוא היה הרב הגדול החכם הנעלה, יש כבר תארים הרבה מופלגים, נועם גוטליב. אני חושב שהוא, אני לא בירות את זה עכשיו לפני השיעור, אבל אני חושב שהוא היה מזכיר של אגודת ישראל. זו אגודה מאוד חשובה, להבין. מי זה אגודת ישראל? מכירים את המפלגה אגודת ישראל, נכון? אגודת ישראל זו התאחדות האורתודוקסית שנוסדה באירופה בשנת תרש"ב, 1912 למניינם, בסיוון תרש"ב, זאת אומרת שנה לפני התאריך של האיגרת, חשוב לדעת את זה. זו הייתה התגובה של היהדות החרדית, המסיבים של אמינו, כולה אורתודוקסית, היהדות החרדית, למה שאירע בעולם ובמיוחד בעם ישראל. העם היהודי שמר ברובו הגדול במאה ה-19 למניינם על תורה ומצוות. עד המאה ה-19 שמר תורה ומצוות. כמעט כולם. במאה הזאת הופיעה תנועת ההשכלה שכבשה את העולם. הנאורות, ההתפתחות האדירה, המהפכה התעשייתית, המהפכה המדעית, מהפכות שלמות של המאה ה-19 שהפכו את כל העולם. העולם כמעט כולו היה דתי, זאת אומרת נוצרים,
באירופה, מסלמים במקום אחר. והמהפכות הללו עשו שינוי עצום. בין היתר, אחת המהפכות שהתרחשו באירופה, זה המעבר מהכפר אל העיר, אחת הסייתית, גרמה לאיגור. בעם ישראל זה הזניק בצורה עצומה את הרוסיה, את מספר היהודים. ממש העם היהודי הכפיל ושילש את עצמו. כך שעד השואה היו 18 מיליון, 200 שנה קודם היו בסך הכל כמה מיליון. ובעיקר בעניין שלנו, אוכלוסייה עצומה הפכה את תפיסתה התיאולוגית, והעולם הלך ופשט את המחלצות הדתיות שלו, והפכו, והחילוניות פשטה בכל העולם וגם בעם היהודי. תוך 20 שנה בחייו של הרב, במצב שבו רוב העם היהודי, כמעט כל העם היהודי היה דתי, הרוב היה חילוני. זה תהליך שהלך והידרדר יותר ויותר, אתם כבר קיבלתם איזשהו מצב נתון, אבל צריך להבין שהתהליך הזה היה תהליך מאוד מהיר בעולם בכלל, באירופה, וכמובן גם באמריקה, באמריקה הייתה הארץ החדשה, אבל גם בתוך העם היהודי. וזו הייתה תופעה שהרעידה את אמות הסיפים בעם היהודי, והמנהיגות הרוחנית של עם ישראל לא היו לה כלים להתמודד. אתאיזם זה עוד סוגיה, אבל בעיקר חילוניות, כן? בכלל, מה זה אתאיזם, כפירה זה עוד נושא, נושא לפני עצמו. אבל כל פנים, עזבו את התורה ואת המצוות. קמו בבוקר, כל הצעירים הורידו את הבגדים היהודים, כולם חילוניים. בבת אחת. פשוט נשרפו דברים בעיירות, בעיקר באירופה, אחרי זה זה... זה השפיע כמובן גם על צפון אפריקה ועל מקומות נוספים. ולא הייתה תשובה לזה. ובעולם, באותה תקופה, כמו שאנחנו מדברים עליה עכשיו, חוללו מהפכות חברתיות עצומות. סוציאליזם, הקומוניזם, גם התפשט, זו התקופה של התנועות החברתיות העצומות, שגרפו עשרות ומאות מיליונים, שנערו אחרי האור. יש שיר מפורסם של חיים נחמן ביאליק, האור, כן, איך הוא נשאר לבדו בבית המדרש, בעצמו היה חנית בלושי, שיר המתמיד, שיושב לבדו, וכולם האור, איזה האור זה הנאורות, מושג גרמני, הנאורות, הליברליזם, הקדמה, כל המושגים שאתם מכירים היום נוצקו בתקופה הזו. וליהדות האורתודוקסית לא הייתה תשובה. במקביל, קמה התנועה הציונית. ולפני זה הייתה חיבת ציור, שאותה הנהיגו גם גדולי ישראל. אבל כתנועה מדינית, בנימין זאב הרצל, בשנת 1897, מקים את היסוד הציוני. ושוב, חלקים לא הכי גדולים, הרוב לא היו, רוב יהודי אירופה לא היו בתנועה הציונית, אבל חלקים חשובים מסתפחים אל התנועה הציונית, בתוכם גם תנועת המזרחי, שהייתה בשלב הראשון מאוד גדולה, באופן יחסי, והשאלה של ארץ ישראל צפה בעולם. עכשיו היא עומדת בפתחם של היהודים, ונשאלת השאלה, מה העמדה? הכל יהודי צריך לשאול את עצמו לפעמים. באותה תקופה, את אירופה, בעיקר את רוסיה, עוזבים מיליוני יהודים, ושניים, שניים וחצי מיליון יהודים, מאגרים בתקופה הזאת, מרוסיה, לארצות הברית. אבל לא עולים לארץ ישראל, אלא עולים לארץ הבשרות הבלתי מוגבלות, אלא העולם החדש, שם מתחולל תהליך מהיר מאוד, של נטישה של תורה ומצוות. פשוט בגידים, כאילו שם זמן קצר, כאן. אין. היהודית? כמעט כולה. כמעט כולה, זה קורה מהר מאוד. מכל מיני סיבות. אבל זה לא קצת משהו שהיה, כאילו זה אנשים שרצו לנטוש את היד? בין היתר. לא, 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 לא. אל ארץ ישראל לא הולכים, ושארץ ישראל זה מדבר. ארץ זה מקום שקשור להתיישבות והאפשרויות לקיימות שם הן מאוד אפשרויות. בתקופה הזאת, אנחנו מדברים פה בתקופה שזה, זה התקופה של העלייה השנייה, כן, או סוף העלייה השנייה כבר, בתקופה הזאת, מדברים בדרך כלל על הזמן שהפכו קלה לארץ, 1904,
תפס סמך ד' זה התקופה שבה מתחילה העלייה השנייה, רב עלייך החלוצים הללו. הם היו בעיקר צעירים, לא משפחות. ועלו כמה עשרות אלפי אנשים, רובם חזרו. שרו פה פסק כל כמה אלפי אנשים. זאת אומרת, זה היה מאוד קשה כאן לעלות לארץ ישראל. לא אז גם אחר כך. סבא שלי, סבא וסבתא שלי עלו ב-1926 לארץ. עלו לירושלים. עלו ליפו, כזו שלהם, הם עשו עבוד לאות. והביקור הראשון שלי, של סבא שלי, שהוא הלך לכותל, באותה שנה, בביקור הראשון, ניגש אליו יהודי אחד, הוא היה לבוש אירופי. מה זה אירופי? אירופי לא כמו ירושלמי. רוצה לומר חליפה קצרה. מגבעת, חליפה קצרה, אבל לא עם מיל ארוך, כדי כך ירושלמי. אז ניגש אליו, בכל דבר, אני רואה לך שאתה לא מפה. אז אמר, כן, אני עליתי לפני זמן קצר. אמר, מה עליתי? אמר, עליתי, יש לי משפחה של 5 ילדים. 5 ילדים. ממה תחיה כאן? ממה תחיה כאן? קח את המשפחה ותעזור כזה. זה היה קבלת הפנים של ירושלים, סבא וסבתא שלי. ובאמת את הבעיה של פרנסה והיה קשה, והיה קיומית. אז הרצל אמר, אם תרצו אין זו אגדה, והיהודים לא רצו. שיהיה ברור לכם, היהודים לא רצו. עליות לארץ ישראל בעיקר היו עליות של מצוקות שונות, אפילו עלייה פולנית. סבא וסבתא שלי, מצד אבא שלי, מצד אבא שלי, זה היה מצד אבא שלי. הם עלו, סבא וסבתא שלי, מצד אבא שלי, עלו בשנת 33, והם עלו בגלל גזרות כלכליות שהיו בפולין. ויכולו ללכת לזה, או היו משפחה שלהם הלכה לאמריקה, אבל סבא שלי אמר לו, ארץ ישראל, כי פה הילדים שלי ישארו יהודים. הוא רוצה שיהיו יהודים, אולי לא תקוות מעבר לזה, הפחות שיהיו יהודים. אז העולם היהודי כולו סער. היום בקור כולו סער. ואז קמה אגודת ישראל. והנושא של ארץ ישראל, זה היה אחד מהסעיפים שלהם, אבל זה לא זה מה שעמד בראש מעיינים. הם רצו לאגד את היהדות החרדית, נקרא לה במושגים שלנו היום, בעיקר בגלל תופעות החילון, וגם מתוך התנגדות לציונות. כלומר, הציונות, אמרנו על השכלה קודם, הציונות עשתה שמות מבחינה דתית, אצל הצעירים. מי שעלה לארץ ישראל, שוב פעם, כמעט כולם, פרקו על צעירים בדם. וגם משפחות שלו, זה כאלה ילדים. אז הם אמרו, צריך לעשות משהו. רוצה להתאגד, צריך להתאחד, וגם לפתור בעצות כלליות ואחרות. ארץ ישראל לא בדיוק עמדה בראש מעייניהם. ולמעשה מי שהוביל בתקופה הזאת את עם ישראל לארץ ישראל, לא הייתה אגודת ישראל, אלא הייתה התנועה הציונית. שגם בארץ, אבל גם בעיקר באירופה, באותה תקופה הייתה להשפעה מאוד גדולה. וזה תמיד הלך, היה כרוך ביחד, כמעט תמיד, עוד אושר מזרחי, אבל לרוב היו חילונים, וזה הלך, זה גם גרם לנטישה שלו. אז הכנסייה הראשונה של אגודת ישראל הייתה בתשע"ב, בוועידת קטוביץ', הייתה הוועידה הראשונה, והייתה צריכה להיות, קורא לזה כנסייה, כמו שאני כנסו, שנייה, ב-1914 בתשע"ד, והרב קוק רצה לנסוע אל הכנסייה הזאת ששם היו גדולי ישראל באותו זמן כדי להשפיע עליהם שיפנו את כל המאמצים שלהם לא לשמירה על הקיים באירופה אלא יקחו את כל העדות החרדית וידחפו אותה לארץ ישראל. זו הייתה מגבת פנה. הוא מאוד התלבט האם לנסוע או לא לנסוע, לא רצה לעזוב את ארץ ישראל, הוא לא ידע, אף אחד לא ידע שתפתח מלחמת עולם, ויש אז הרבה סיפורים סביב זה, בסופו של דבר הוא נסע, ואיך שהוא הגיע לשוויץ, בדרכו לכנסייה השנייה, פרצה את העולם השנייה, כל השערים נסגרו, ואז, הראשונה, סליחה, וכל השערים ננעלו, לא יכול לחזור לארץ ישראל, ואז הוא היה שנתיים בשוויץ, ואחרי זה עבר ללונדון, לעוד 3 שנים בסדר. וזה שולח כאן בארץ ישראל במלחמת העולם הראשונה, בירושלים, זה היה חיסרון מאוד מאוד ניכר, כי היהדות ארץ ישראל התנותרה בלא הנהגה, והיה מצב מאוד קשה בארץ ישראל.
המכתב הזה, האיגרת הזאת, היא בין לבין. בין האיגרת, בין הוועידה הראשונה, ועידת קטוביץ', לבין הוועידה השנייה. הייתה אמורה להיות שנתיים יותר מאוחר. בדיוק שנה אחרי, בואו נראה. אנחנו מכירים את שוב הבנים שהיו שם? ברור, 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 ברור. ממש מוכר, בסדר. להיכנס לויקיפדיה, לכתוב עבודת ישראל, יש שם מזכירה, עודת קטוביץ', מי היו שם, ומי היו ומי פרשו, זה בסדר, חשוב לדעת אותו. אחר דשת שלמה הטוב באהבה רבה, ככה פותחים איגרת, סליחה גדולה, אני צריך לבקש מכבוד ידידי על איחור דברי תשובתי על מכתבו הנכבד. תראו, הרב פותח, כן, הרב היה גדול, הוא היה יהודי. בסדר. אתה מבין, הרב הרי שמנו מתנצל. עכשיו, הרב היה כל כך עסוק, אתם מבינים, ואני סיבר אתם כמה הוא כתב, אז פה שהוא מתנצל, עבר זמן, לא יודע כמה, מאז שהוא קיבל את האיגרת מגוטליב, אשר העירה לי בו לכתוב הגיון ליבי הדבר בדת ישראל. פה ביקש ממנו, תגיד לי מה אתה חושב על, על הגוף החדש הזה שהוא קם, מה אתה חושב עליו? ימין לכבוד תורתו, כי כבוד העניין מצד עצמו, וכבודו החביב גם יחד, ייצוני תמיד למלא את דרישתו. רציתי כל הזמן לענות לך, אבל בכל עת נמצאו נגדי מניעות, אשר דחוני מיום אל יום. גם כעת, איני יכול למלא את החפץ כראוי, לכתוב לפי גודל ערכו של הנושא, שהוא צריך ספר בספרים, בספרות שלמה ותדירית. רק ראשי פרקים מציג בזה, משורשי דעותיי בעניין הקדוש הנזכר הזה. אז הרב קוק, כשרוחו הייתה מלאה, זה היה בלתי נתפס, הוא היה כמו מעיין, זורם, בכל עניין, בכל נושא, הוא אומר, אתן לך פרק ראשי פרקים. בשבילנו, ראשי הפרקים, זו שיטה, זו דרך שלמה, שאני רוצה ללמוד אותה. ומדוע אני רוצה ללמוד אותה? דווקא, ומדוע אני פתחתי דווקא באיגרת הזאת, משום שאני רוצה שנתבונן על תוצאות הבחירות. הראה פה דבר, אתם אנשים צעירים, אבל אני כבר ראיתי כמה דברים, ואתם צריכים להבין מה קרה פה בחילה היסטורית. השמאל הישראלי הרשמי, אפשר לומר, נמחק. כמעט לגמרי. מרץ, שאותה מפלגה שאתה מוקבת ממפ"ם ההיסטורית, ומפלגת העבודה, שהיא ההמשך של מפא"י ההיסטורית, כמעט נמחקו לחלוטין. אני לוקח 50-60 שנה אחורה, ו-100 שנים אחורה. מפא"י ההיסטורית, זו המפלגה שהייתה מפלגה מרכזית של התנועה הציונית, החילונית. היא בנתה את מדינת ישראל. כלומר, עוד לפני קום המדינה, הם עמדו בראש המפעלים הגדולים של התנועה הציונית, ראשיה, בראשה דוד בן גוריון ואחרים, הם הנהיגו את רובו של היישוב היהודי בארץ ישראל בתקופת המנדט, והם הקימו את המדינה, הם הכריזו על המדינה, דוד בן גוריון וחבריו, והם אלו שבנו והחזיקו את המוסדות, ותן להם שליטה מלאה בכל מה שנעשה פה. קבוצות האחרות היו נספחות עד בטלות לחלוטין. כלומר, כשקרה תנועת החירות, מנחם בגין, היה שוליים, כלומר אופוזיציה, לוחמנים, לאומים, זה הכל. המפלגות הדתיות, אגודת ישראל הייתה מפלגה זהירה, המזרחי, הכל המזרחי, היו תמיד שוליים, נמוכים מעשר. זה בא לידי ביטוי בכל המישורים, בכל השטחים, לדבר על ביטחון, אין מרזקו את הכל. במקביל להם הייתה תנועת מפ"ם, תנועה שהייתה קרובה, זאת אומרת, מפ"ם הייתה סוציאליסטית, מפ"ם הייתה קרובה לקומוניזם, משהו שאומר משהו בתאמר, אבל התנועת הלאה שלהם, השומר הצעיר, והתנועה הקיבוצית שלהם, הקיבוץ הארצי, הם הובילו גם בהתיישבות וגם בביטחון.
הפלמ"ח היו בעיקר אנשים שלהם, גם אחדות העבודה, אבל גם שלהם. זאת אומרת, המקום שלהם במשך עשרות שנים בנושאים המרכזיים ביותר בחברה הישראלית, הם היו זמנים שהם מחצית הכנסת, ולמעלה מזה היו בידיים שלהם. בן גוריון יכול היה להקים קואליציה בלי המזרחים, כל המזרחים. אבל רוצה תמיד שיהיו לו דתיים בפנים. הוא הבין שמדינה יהודית צריכה שגם בקואליציה יהיו דתיים. אז הם היו בפנים, קיבלו תפקיד, שר הדואר או שר של הפולים. פחות או יותר לא, זה פחות או יותר מה שהיה. הכל היה ככה כלום, ממש פירורים. צריך להבין מה המשמעות של שהתנועות הללו נמחקו לחלוטין. כמובן זה תהליך ארוך, זה לא מתחיל עכשיו, זה תהליך ארוך שמתחיל, נתחיל יותר בכיפורים, בתוצאות שלו, במהפך שיראה שהשלטון התחלק, וכל התזוזה של עם ישראל, שזו תזוזה לא רק משמאל לימין, אלא גם תזוזה ממצב שרוב העם משוייך לכאורה אל לצד שאינו שובות אור בצרות, ברחק מהמסורת, ועם ישראל הופך להיות יותר מסורתי, יותר דתי, במדרגות שונות. שזה קרחון פשוט, שמי שמסתכל על זה, על ציר הזמן, שזה זה תנועה מאוד ברורה, שמתרחשת כל הזמן. ותשאלו אותי איך זה קשור עכשיו לאיגרת, קודם כל אגודת ישראל. בואו נראה. דברים מדהימים שאנחנו. אז עכשיו הרב פותח בשיטה, כלומר הרב אומר בואו נבין תפיסה ונלמד אותה וניישם אותה כמובן בחיים. הכלל היסודי למגמתה של כל תיאוריה רוחנית העומדת להעיר ולהחיות, להציל ולגונן על איזו הופעה רוחנית המתגלמת בחיים נגד זרמים רוחניים אחרים שגם הם מתגלמים בחיים והם מקדרגים אותה, ממתים את צביונה ועושקים ממנה כוחות אורות ונשמות. זאת אומרת, מה קודם הפתיחה? הרב אומר, בעולם כולו יש כל הזמן התנגשות בתנועות שונות, לא רוחניות, בתפיסות שונות. תנועות שמייצגות עולם של ערכים. וכל הזמן יש בעולם מאבקים. בעולם בכלל וגם בעם ישראל. בכל התחומים כולם. זה יכול להיות בתחומי הכלכלה, האם איזו מדיניות תונהג כאן, האם מדיניות סוציאליסטית או מדיניות קפיטליסטית. זה שתי תפיסות שונות עצומות שמשליחות על החיים של האזרחים. בכל תחום העניין. כמובן בשאלות מדיניות. מה תהיה התפיסה המדינית של עם ישראל? כלומר, לצורך העניין ניקח סמלים, האם אנחנו הולכים לכיוון של הסכמי שלום, ולמרות שאנחנו יודעים שהמחיר הוא מסירת חלקים מארץ ישראל, או ארץ ישראל השלמה, גוש אמונים או שלום עכשיו, כסמלים, תפיסות ביטחוניות שונות, תחומים רבים ועצומים, וזה יש פרטים ופרטי פרטים. והרב אומר, כשיש כל הזמן התנגשויות כאלו, אז הוא אומר, יש לך תיאוריה, תיאוריה רוחנית כמובן, יש לך תפיסה אידיאולוגית. והתפיסה האידיאולוגית שלך, אתה רוצה להעיר ולהחיות. כלומר, אתה רוצה שהתפיסה שלך תעיר, היא זו שתוביל, שאנשים ילכו אחריך. אתה חושב שזה גם מחיה, זאת אומרת, אתה בטוח שהתפיסה שלך היא התפיסה, תפיסת החיים היא הנכונה. ואתה צריך גם להציל ולגונן, זאת אומרת, אתה גם מותקף. אתם חברים את זה כל הזמן פה. כלומר, יש פה עכשיו ממשלה חדשה עומדת לקום, נכון? כבר עכשיו, כבר השבוע. נכון? מלחמות, הכל דבר, הכל עניין. וזה מאבק. כן, יש חלקים שהם גלויים, יש חלקים מסתרים במאבק. במאבקים האלה, בהמון תחומים. להציל ולגונן על איזו הופעה רוחנית המתגלמת בחיים נגד זרמים רוחנים אחרים. שגם הם מגלמים בחיים, והם מקטרגים אותה, והקטרגים הכוונה היא כותרות בעיתונים. פלוני אמר ככה, אז כולם מתנפלים עליו, אז כל התקשורת מלאה על מה שהוא אמר, ומתקיפים אותו. ממעטים בצביונה, אז הוא רוצה להגיד, בואו, מקטינים אותם,
כמובן, בצורות שונות מקטינים אותם, מגחיכים אותם, עושים עליהם תוכניות סתירה, אבל יש כל השיטות, כאילו. ושקיעים ממנה כוחות, אורות ונשמות, כתוצאה מכך, אז השם אומרים, טוב, אז הוא מדבר שטויות, אני לא הולך איתו. אז מה הכלל? איך אני אתגונן? כלל אומר הרב, שהתיאוריה המתעודדת, זאת אומרת, אתה רוצה לנצח, זה התיאוריה המתעודדת, יש לך תיאוריה של תפיסת עולם, ואתה רוצה לנצח במאבק, על הגנתה והשפעה אתה החיה, אתה רוצה להיות גורם משפיע, כי אתה חושב שמה שאתה אומר זה אמת, וחשוב לך שהאמת שלך זה אמת שתקיף את כולם, כי אתה האמת, כל אחד בטוח שהוא האמת. צריכה להחזיק בקרבה את כל היקיפה, רוחבה ורומה של התיאוריה המנגדת שממנה האסונות נובעים עליהם. אתם שומעים? הרב בפתיחה פה כבר אומר את הכלל. אם אני רוצה לנצח אותו, אני צריך לבלוע אותו. אבל זה מה שהרב אומר. אם אני רוצה לנצח אותו, אני צריך פשוט להכניס אותו לתוכי. ואז כמובן, אני אוביל את הדברים בכיוון שלי. כלומר, ממצב שבו אנחנו עובדים אחד מול השני, ומצחצחים חרבות, בעצם פשוט להכניס אותו אליי. מה פירוש? הרב אומר, תשימו לב, צריכה להחזיק בקרבה את כל היקיפה, רוחבה ורומה. למעלה ולמטה, הרב אומר, את כל הצדדים של השני. מה אמר הרב אומר? הרב אומר עוד, היא צריכה למוד את כוח האויב בכל הערכים וכל השיעורים. הרב אומר, אתה צריך להכיר היטב, בלי לזלזל את כוחו של האויב, מהם המערכים שלו, מה הכוחות שעומדים, כדי לנצח אותו. אל תזלזל בכוחו. מודיעין מדויק, הרי, כבוגר, כמו כיפורים, כן. הזלזול בכוחו של האויב, חוסר מודיעין, לא הכירו, לא ידעו, טילי קרקע אוויר, סגרים, וכל הדברים האחרים, ולכן חטפנו בלי סוף. למה? כי לא היה מודיעין על הדברים הקטלנים שיש להם. הרב אומר אותו דבר גם במלחמה רוחנית. אל תזלזל בשני. תכיר את הכוחות. שוב פה אנחנו שבוע אחרי הבחירות. צריך להכיר את הכוחות, את מי מפעילים, איזה ארגונים פועלים בצד השני. להיכנס פנימה, בכל התחומים, אתם עושים את זה כל הזמן. כדי לדעת, כמה משקיעים, איפה משקיעים, כי שם אני צריך להשקיע גם כן. ואיפה הוא פועל, ואיפה הוא בא, איפה הוא מאגף אותי. בכל תחום שבו אתה עושה. אל תזלזל באויב. כן. זה היה קודם, זה נדבר עוד מעט מה שאתה אומר. אברהם אומר, האויב צריך לדעת את הכוחות שלו. צריך לדעת את האויב. נכון? מה אתה אומר? נכון, צריך דבר ראשון, תתמד אותם. דבר ראשון צריך לדעת מה גודל הכוחות שעומדים לך, איזה כלים, איזה אמצעים, מה הסדק שלו, נכון, זה הלב, מה התוכניות שלו. ברור, אותו דבר, כמו שם זה גם פה. הרב לא אמר את זה, הרב לא אמר את זה, אמר קודם את העניין של המצב, לא, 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 עומת לא, זה גם וגם. זה גם וגם, בואו נפתח את זה. עכשיו הרב רק מציג את השיטה באופן תיאורטי. ולהתנסה בכל כוח ממעלו, אחרי שתגיע כבר בכל שיעור קומתה אליו. עכשיו הוא אומר, אז גם אתה עכשיו צריך להכין כוחות נגדיים. זאת אומרת, אם אתה תבוא כזה חלוש, והוא כזה חזק, הוא יכה אותך. אחרי אתה צריך גם כן לאסוף כוחות, ושתוכל להתמודד איתו. עכשיו אומר הרב, במשפט השלישי, במלחמות תיאוריות, דיברנו, מה שאומר עכשיו זה נכון גם בשדה הקרב, אבל גם במלחמת התיאוריות, עיקר כוח האויב הוא כמובן, לא מדברים על חיילים, על נשק ומשהו, אבל איפה הכוח? הכוח הרוחני, זאת אומרת התיאורטי, האם יש להם אנשים שיודעים לנסח תיאוריה? המוסרי, זאת אומרת, מה מוסר? כי אם אדם יש לו כוחות מוסריים, אז הוא יותר חזק,
כי הוא מרגיש שהוא אדם מוסרי, מאשר אדם שהוא אדם מושחת. הרעיוני, הפנימי והלך הנפשי. והרב כותב פה כמה דברים, וכל אחד מהם הוא זו נקודה בפני עצמה. כלומר, הרעיוני, כלומר, הכוונה היא האם יש לו יכולות רעיוניות, זאת אומרת, להביע את עניין של הבאה ורעיונות ועומק ותיאוריה. ומה הפנימי, זאת אומרת, איזה אמביציה יש לו. וגם הלך הנפשי, כן, איפה הוא עומד, אולי, אולי, אולי זה נקרא אמביציה. אלה הם העיקרים, זה הדבר הכי חשוב. ומהם נגררים גם כן, דרך דוגמה למשל. שוב, אני חוזר דוגמה של הבחירות, נכון? חלק גדול מהניצחון של, של מי שניצח, המחנה שניצח בבחירות האחרונות, זה נובע בהלך נפשי, של המנהיג. המנהיג של המחנה המנצח, נמצא בלך נפשי כזה, הוא כזה שהוא חייב לנצח בכל מערכה, גם כל המערכות שהוא מנצח עליהן. זה טיפוס מסוים, שהוא, שהוא משנה בין כמה הוא, הוא משקיע את כל הכוחות שלו בניצחון. הוא לא מותר על שום דבר. הוא לא מותר על שום קול. הוא הולך להעיר אנשים, הולך לצלצל לאנשים, ותגיד לי מה זה אחד. מדבר על מיליון ורבע בוחרים. במחשבה לשאול, מה כל אחד? עוד אחד, עוד אחד, עוד שניים. הוא לא מותר על אף אחד. זה הלך נפשי. אחד אחרי יושב בניונים במשרד מול מסכים. אז דוגמה, זה דוגמה, כן? יש עוד דוגמאות נוספות. זאת אומרת, מה אמביציות ומה מניע, שואלת גם, כל מיני מניעים גם, שמניעים אותך למאבק, בין אם זה מאבק מוכנים בין דבר. ועוד ועוד. אלה הם העיקרים. זה הדבר הכי חשוב. והם נגררים גם כן לתפילים, עוד דברים שהם תפילים, אבל הם חשובים. הכסף, הסידור. זאת אומרת, האם אתה שטיבל, אז שום דבר לא מסודר, או שיש מערכות מסודרות. ככל שאתה יותר מסודר בחיים, או כל תחום גם במלחמה, אז אתה מסדר את הכוחות, אתה מפעיל אותם בצורה. הקניינים, הכוונה היא איזה רכוש, בכל תחום. כן, כאן הרכוש, כאן יהיה, עכשיו הנושא הזה, תיאוריות, זאת אומרת, יש לך ספרות, עכשיו, תראה דוגמה, בוא נדבר שנייה לספרות. הרי מדוע השמאל שלט דורות כאן? לשאול את כל הדברים, בוא נדבר עליהם, כל הדברים אלה היה לו. למחנה הנגדי, המחנה הנגדי לא היה כלום. כל מה שכתוב כאן לא היה. עכשיו, תראה דוגמה, הם תמיד שלטו במדיה של זמנה. למשל, הוצאות ספרים. היו להם הוצאות ספרים. והם כתבו, והם כתבו ספרים. וככה, על ידי ספרים, הספרים הם אלו שלקחו את כל הנוער ממקום למקום. לפעמים היה סיפור אחד שכתב איזה מסקין ששבר את כל החומות שחוגים אורתודוקסים ניסו להציג. אז הוצאות ספרים, עיתונים, תקשורת, הם נמצאים בצמתים, עד היום, לך תזיז מישהו. ואתם, אם אתם חושבים שזה לא משפיע, תדעו לכם, זה אמצעי רב השפעה, וידעו את זה תמיד, תמיד אם הגיעו לצמתים הללו, אנחנו מפגרים ב-20-30 שנה. בינתיים, 20-30, וזה הפלא, שמות שהם שולטים שם, בכל זאת, יש תזוזה. אם הם לא שולטים שם, המצב היה הרבה יותר טוב. נקרא קניינים. וריבוי העוזרים הנקשרים אל הדגל, כלומר ככל שהמחנה שלך יותר גדול, יש לך יותר עוצמה, במלחמות תיאוריות. ואם אויבים רוחנים רבים מגיחים, אם אתה מתמודד לא רק כנגד יריב אחד, אלא אתה מתמודד כנגד יריבים רבים, כלומר יש לך חזיתות שונות, באמת החובה מתקפלת להתנסה מעל כולם. אז אמרנו, יש לך חזית אחת, הייתה לעמודת ישראל, אתה חזית אחת מול ההשכלה, מול החילוניות, מול הציונות, אלו חזיתות שונות, כל אחד מהם צריך טיפול אחר. ועל פי זה, ועל פי מה שאמרנו עכשיו, על פי התיאוריה שעכשיו אמרנו, הדעה נותנת שאגודת ישראל צריכה היא להתחשב, חשב הכוונה היא לא מובן שאנחנו חושבים, הכוונה היא להעריך עם כל הכוחות הרוחניים השמאליים
העומדים לסדנה דרך החיים של ישראל, לשער בעומד יפה את העושר הרוחני שלהם בכל המובנים, ולהתאמץ ולהתנשא עליהם בכוח היום כזה, שאין לכולם גם יחד, ולא יש ויש. כלומר, מה יש לאגודת ישראל, כדות האורתודוקסית, לעומת כל הכוחות השמאליים? מה זה שמאליים? זה כפשוט או כמדרשו. זאת אומרת, זה עשית לאחר. כלומר, הרב לא מיטף. הרב אומר, ההשכלה, הציונות החילונית הרדיקלית, הייתה מאוד רדיקלית, צריכו לדעת, מאוד, שפגע בכל היקר והקדוש לנו, אתם רוצים, זה חזיתות שונות, עם כוחות עצומים, מה יש לכם? אין לכם שום דבר. אלא אם כן תתחילו להתארגן עכשיו. להם יש, כמו שהרב יגיד, יש כסף, יש סידור, יש קניינים, יש ריבוי עוזרים, אז יש את הציונים. זה לא כל מסודר. יש מחלקות, יש זהו, הם עובדים בצורה מסודרת. לכם אין כלום. מה יש לכם? רק דבר אחד. כוח הקודש האלוהי. אבל זה לא מספיק. זאת אומרת, עם כל ההתלהבות, וכל האנרגיות, וכולי וכולי, אבל אם אתה לוחם עם אויב, שיש לו עצמות, והוא מאורגן ומסודר, אתה תנגד. אבל הרב אומר, אם אני רוצה, נניח אומר הרב אומר, שאנחנו נגיע למצב שמה שיש להם יש לנו, וכל הדברים הללו. כלומר, גם הדברים שקשורים לכוח רוחני, המוסרי, הרעיוני, הפנימי, מלך הנפשי. וגם הדברים התפילים, כסף, סידור, קניינים וריבוי עוזרים, יהיה שווים. אז מה ינצח? הדבר העודף שיש לנו, זה ינצח. ומה זה? כוח הקודש הזה. מה זה? צריך להבין. עד כאן, אז הרב רק סידר את התיאוריה, באופן מאוד תיאורטי. אני רוצה לפרוט את זה, להסביר את זה. אבל השעון עוצר אותנו. אז נמשיך בזה בזאת השיר פעם הבאה. אני מבקש, לקראת השיעור הבא, לקרוא את כל האיגרת, לפחות את שני העמודים הראשונים. אפשר את כל האיגרת.